בוקר טוב חברים, רוצה להציג לכם מעמד עבור נונו לילו. האמת שזה יתאים לעוד שתי סוגי טבונים. בכל מקרה זה מעמד פתוח מלמעלה, שאפשר כמובן להניח עליו את גוף הטבון, בלי פחד שיישרף משהו מלמטה, זה לטבונים שאין להם רגליים. אתם יכולים לראות שיש פה מתקן לתלייה של כלים, מתקן יהודי למרדה שנכנסת בדיוק פה, מתקן למטאטא, מתקן לקף סיבוב, כמובן גלגלים או קולון וסב כפול עם נעילה. אתם יכולים לראות את המדף שצבוע בפטינה, מראה מיושן. יש לנו פה בצד הזה מוט עם ווה תלייה, אם תרצו לתלות סוג של מגבת, שקית, כל דבר אחר. כל מה שאתם רואים מגיע עם המעמד עצמו. יש אפשרות להשיג גם כיסוי למעמד הזה, במידה ותרצו. בשמחה, שיהיה לכולם יום טוב.